ביוטיוב היום אני ולירון נראה לכם את האתר שלי ושלו להורדת משחקים לטורנט והמשחקים בתוך האתר. טוב, תיכנסו למה שאני נכנס, תיכנסו לגוגל, תכתבו, גם מתחת לסרטון להביא את הקישור. בקיצור תכתבו פה בלמעלה בדפדפן, תכתבו מה שכתוב כאן, מה שכתוב כאן. אין פה מלא משחקים, אבל איזה 4-5, אבל אנחנו שמים עוד, ואנחנו פותחים עוד אתר יותר טוב. טוב, הנה זה האתר, הנה זה האתר. דקה, זה לא כל המשחקים, אתם צריכים, פשוט אין פה כל כך מקום לשים פה את המשחקים. הנה זה המשחקים, Speak of the Line, מקס פיין, Call of Duty Modern 3, וזה משחקים שעובדים אפילו. אני אפילו נראיתי פה איזה כמה משחקים מכאן. טוב, יאללה ביי יוטיוב, תראה עוד מעט, ביי.